אנסו פאטי נפצע השבוע מפציעה שיותר נפוצה אצל נשים מבוגרות עם עודף משקל מאצל ספורטאים, אז בואו נבין ביחד מה זה פלנטר פאצאיטיס. ונתחיל מהשוק שלנו שעשויה משתי העצמות, הטיביה והפיבולה, שיוצרות מעין צורה של חטא כזאת מעל שתי עצמות הקרסול, הקלקנאוס והטלוס. משם נרד לעצמות כף הרגל ונתחיל מחמש העצמות הראשונות, עצמות הטרסל. הן מרכיבות את תחילת הקשת של כף הרגל. אחר כך נמצאות עצמות המטאטרסל, 5 עצמות ארוכות שהן מפרידות בין עצמות הטרסל לבין האצבעות שלנו, ואז נמצאות האצבעות שהן עשויות מ-14 עצמות קטנות שנקראות פלנגס. את כל המבנה הזה מחברות רצועות, מעליהם נמצאים הגידים, השרירים, כלי דם, עצבים ועוד ועוד. והרבה מהמבנה של כף הרגל אנחנו חייבים לפלנטר פאסיה. הפלנטר פאסיה היא רקמה סיבית הנמצאת בתחתית כף הרגל, והיא נראית כמו רצועה עבה וחזקה. היא מחוברת מתחתית עצם הקלקנאוס עד ראש 5 אצבעות המטאטרסל שלנו, ומחקרים מראים שהיא מחזיקה 14% ממשקל הגוף שלנו. והתפקיד שלה זה לייצר לנו איזושהי מין סוליה ולייצב את קשת כף הרגל. כשיש עומס חריג עליה, בין אם זה חד פעמי או באופן כרוני, יכולים להיווצר בה קרעים או מיקרו-קרעים שיגרמו לדלקת. הדלקת הזאת נקראת פלנטר פאצאיטיס. בפשטות פלנטר פאסיה פלוס הסיומת איטיס שמייצגת דלקת. המון דברים יכולים לגרום לפלנטר פאצאיטיס או להיות גורם תורם לה, כמו נעילת נעלי העקב, עודף משקל, צורת קשת גבוהה מדי או נמוכה מדי, מה שנקרא פלטפוס, קיצור גיד אכילס ועוד ועוד. בקיצור, כל דבר שגורם לעומס יתר על הרקמה. אם זה באופן כרוני, כמו עבודה ממושכת פיזית על הרגליים, או בצורה חד פעמית כמו נחיתה לא טובה. אנחנו לא יודעים בדיוק את הטראומה או את העומס יתר הכרוני שגרם לפציעה אצל פאטי, אבל אנחנו יודעים שיש לו בעיה בשרשרת האחורית של הגוף. השרשרת האחורית שלנו מורכבת מהחלק האחורי של הגב. שם נמצא הגב עצמו, הישבן, האמסטרינג, התאומים והפלנטר פאסיה, ובאזור הזה היו רוב הפציעות של אנסו פאטי. לפי הדיווחים הוא אמור להיעדר 3 עד 6 שבועות, אבל פלנטר פאצאיטיס זה דבר די חמקמק. לפעמים זה נפתר בשבועיים ולפעמים זה נמשך חודשים. אז מה עושים? בגדול הטיפול נקבע לפי בדיקת פיזיותרפיסט והערכת המגבלות. הטיפול בגדול יכלול מתיחות וחיזוק של שרירי השוק, הקרסול וכף הרגל, ועבודה על יציבות הקרסול. והרבה פעמים ניתן להקל על הכאבים בעזרת חבישות או עקב סיליקון שכזה. הרבה פעמים מתבלבלים בין דורבן בעקב לבין פלנטר פאצאיטיס בגלל הקרבה ביניהם. דורבן זה ממש בליטה גרמית בעצם העקב שלנו, ולפעמים זה נגרם בגלל פלנטר פאצאיטיס ולפעמים ההפך. אז מה עלה בשביל פאטי? קשה לדעת. לרוב תוך חודש הסימפטומים משתפרים בהרבה, וניתן לשחק או להתאמן עם איזושהי חבישה. אבל קשה לדעת. המצב הזה די חמקמק, וכמו כל פציעות ברקמות רכות, הרבה פעמים נוטות לחזור. בכל מקרה, למסע בארצות הברית הוא לא טס. שיהיה בהצלחה.